היי, אני ענבר שטרית. זה הבית שלי במבואות יריחו, ושם באופק מה שרואים, הבתים והמדבר, זאת יריחו. זה אולי נראה לכם סתם לוח באמצע המדבר, אבל בעצם מדובר בחתיכת סיפור. ב-1994 נחתמים הסכמי אוסלו. רבין קורא להם עזה ויריחו תחילה. עזה הופכת לשיטה פלסטינית וגם יריחו. כאן. מיד אחר כך קבוצה של צעירים מחליטה שאי אפשר לוותר על הנקודה החשובה הזאת שבין הציר ליריחו לרמאללה, ומתיישבת בדיוק כאן, באמצע שום מקום. בעידוד החטיבה ההתיישבות במועצה האזורית בקעת הירדן הם בוחרים בדיוק כאן, נקודה באמצע הדרך, בין יריחו לרמאללה, שוברים את הרצף הטריטוריאלי ומונעים הקמת מדינה פלסטינית. אחרי הגירוש מגוש קטיף, הבנו עוד יותר כמה ההתיישבות של אמריקה היא חשובה. זה לא סתם מקום. עובדה, יש כאן ממש מלחמה טריטוריאלית. אנחנו עמלים מאוד מאוד קשה לבנות כל בית, להתקדם כל שלב, וגם הערבים סביבנו בונים ובונים ומצמצמים עד אלינו. יש כאן ממש הבנה של חשיבות הנקודה. כתוב במדרש תנחומא שיריחו היא מנעולה של ארץ ישראל. מי ששולט ביריחו, שולט בארץ ישראל כולה. ואנחנו רוצים לשלוט בארץ ישראל. זה בית הכנסת הנוכחי שלנו. המבנה הקטן הזה, שזה בעצם שתי מכולות מחוברות שנמצאות כאן מתחילת היישוב, אמור לשרת 65 משפחות. כל משפחה עם בממוצע 4-5 ילדים. תתארו לכם איך נראית פה שמחת תורה, איך נראה כאן פורים. אנחנו עומדים ככה. הרבה אנשים אפילו לא מגיעים לבית הכנסת. צפוף פה וחם פה, ואנחנו זקוקים למקום חדש. בניין היפה הזה שלא נבנה כאן זה בית הכנסת החדש שלנו. אספנו המון כסף וטרחנו הרבה בשביל לבנות אותו. וברוך השם, כמו שאתם רואים, כבר השלבים מתקדמים. ועדיין עובדים בו במלוא המרץ, אבל ממש בקרוב הכסף עובד להיגמר. ונתקענו, אין לנו חלונות, אין עדיין ריהוט, חסר הרבה דברים. חסר לנו $300,000 כדי שנוכל לסיים את הבניין של בית הכנסת. אנחנו זקוקים לכם כדי לסיים עם זה, כדי שבמבואות יריחו יהיה בית כנסת שיכול לכלכל את הקהילה הגדולה שבעזרת השם צומחת ועוד תקום כאן. אז תתרמו עכשיו בקישור למטה. זה משחק ילדים.